היי, אני יוני, והיום אני אראה לכם איך אנחנו הופכים תמונות רגילות לתמונות תלת מימד אדום לבן. טוב, אנחנו נכנס, יש לי פה תוכנה, אני אשים לכם קישור להורדה. אנחנו נראה את התוכנה. אני אראה פה שכתוב לי כמו אופן כזה, אני אלחץ. ופה יש לי את כל התמונות של המחשב שלי. אוקיי, בואו למשל ניקח תמונה שלי מהולנד, בואו שנייה נבחר את זה למשל, לחץ עליה ואופן, יפתח לי את התמונה שלנו, אני לחץ פה, מק 3D, מייק או משהו, לא יודע מה זה, אני מחכה, והתוכנה עושה לבד. ויש לנו פה את התמונה בתלת מימד, אנחנו יכולים לקחת משקפיים כחול לבן ולהסתכל ולראות את התמונה בתלת מימד. אם אני רוצה לעלות תמונות, אני פשוט מצלם למשל עם האייפון או משהו, מחבר את זה למחשב ולוחץ על התמונה. בואו למשל ניקח את התמונה הזאת, נצל פה, נחץ פה. אפילו גם עכשיו אתם יכולים לקחת משקפיים ולראות שזה באמת תלת מימד. טוב, אז תודה שצפיתם, ביי.